שולחן עם פטרון ואת נעמדת לי מול הפרצוף ואם עליך את רוקדת חשוף אל תנסי כי אני לא פוזל גם אם את היום דוגמנית של שנל עושה כל הערב עיניים יש לי אישה מחכה לי בבית אני לא מחפש בעיות אם את שולחת ידיים אני בצרות אני לא בעניין, אל תשרפי לי את הזמן